וישב. מה זה לשבת? לשבת, אומרים חז"ל, ביקש יעקב אבינו לשבת בשלווה. הרצון לשבת בשלווה זה התוכן של המגמה המשיחית. כל הציפייה המשיחית היא שיבוא יום שבסופו של דבר נוכל לשבת. כמו שנאמר בסוף התורה, וישב ישראל בטח בדד עין יעקב. אבל, כפי שאנחנו רואים, זה עוד לא היה הזמן. אומרים חז"ל, ביקש יעקב אבינו לשבת בשלווה, הוא אמר הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא כבר רוצה להיות בעולם הבא, בינתיים קופץ עליו רוגזו של יוסף. מה יוסף רוצה? יוסף הוא איש החלומות, והוא בא עם חלום אל בני המשפחה. הוא אומר, אנחנו מעלמים מלומים בשדה, אנחנו אוספים הרבה חיטה. כידוע, המשפחה של יעקב אבינו עסקה במרעה, בצון. בשביל מה צריך כל כך הרבה חיטה? כנראה יוסף מבין שכדי לתקן את העולם צריך לעבור דרך הכלכלה. הוא רוצה לתת חיטה לעולם כולו. וזה בדיוק מה שיוסף עשה אחר כך במצרים. נוסף על כך, יש לו עוד חלום. הוא רואה את אחיו כמו כוכבים, 11 כוכבים שמאירים בלילה. כלומר, המקום שבו יוסף רוצה להשפיע זה הגלות. הוא רוצה להיות כוכבים מאירים את שמיה של האנושות בתוך הלילה של האנושות. והאחים מתנגדים, אומרים, הגיע הזמן להקים את המרכז של הקדושה בארץ ישראל, ולא לנסות עוד פעם את הניסיון של הגלות. אבל הקדוש ברוך הוא תמיד נותן הזדמנות לנסות, גם אם הניסיון הזה בסופו של דבר ייכשל, כשזה יגיע בסוף לשעבוד מצרים, אבל הרעיון שצריך לנסות אידיאולוגיות שהן באות מתוך כוונה טובה, על זה נאמר ונראה מה יהיו חלומותיו, צריך לתת לו את המקום, ואכן ההשגחה שמסדרת שיוסף יורד למצרים כדי לזון את האנושות כולה, וכדי להאיר את הרוחניות של בית אברהם בתוך התרבות הגדולה של מצרים, הדבר הזה נעשה למען הגשמת בקשתו של יוסף עצמו.